פרק י"ג. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, אדם כי יהיה ועור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה ועור בשרו לנגע צרעת, והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. וראה הכהן את הנגע בעור הבשר, ושיער בנגע הפך לבן, ומראה הנגע עמוק מעור בשרו, נגע צרעת הוא, וראהו הכהן וטימא אותו. ואם בהרת לבנה היא בעור בשרו, ועמוק אין מראה מן העור, ושערה לא הפך לבן, והסגיר הכהן את הנגע שבעת ימים. וראהו הכהן ביום השביעי, והנה, הנגע עמד בעיניו, לא פסה הנגע בעור, והסגירו הכהן שבעת ימים שנית. וראה הכהן אותו ביום השביעי שנית, והנה כהה הנגע, ולא פסה הנגע בעור, ותיהרו הכהן מספחת היא, וכיבס בגדיו, ותהר. ואם פסות תפסה המספחת בעור, אחרי הרה אותו אל הכהן לטהרתו, ונראה שנית אל הכהן, וראה הכהן, והנה פסתה המספחת בעור, וטימאו הכהן צרעת היא. נגע צרעת כי תהיה באדם, והובא אל הכהן, וראה הכהן, והנה שאת לבנה בעור, והיא הפכה שיער לבן, ומחיית בשר חי בשאת, צרעת נושנת היא בעור בשרו, וטימאו הכהן, לא יסגירנו כי טמאהו. ואם פרוח תפרח הצרעת בעור, וכיסתה הצרעת את כל עור הנגע, מראשו ועד רגליו, לכל מראה עיני הכהן. וראה הכהן, והנה כיסתה הצרעת את כל בשרו, וטיהר את הנגע, כולו הפך לבן, טהור הוא. וביום הראות בו בשר חי, יטמא. וראה הכהן את הבשר החי וטימאו, הבשר החי טמאהו, צרעת הוא. אוך ישוב הבשר החי ונהפך ללבן, ובא אל הכהן, וראהו הכהן, והנה נהפך הנגע ללבן, וטיהר הכהן את הנגע, טהור הוא. ובשר כי יהיה בו בעורו שחין, ונרפא, והיה במקום השחין שאת לבנה, או בהרת לבנה, אדם דמת, ונראה אל הכהן. וראה הכהן, והנה מראה שפל מן העור, ושערה הפך לבן, וטימאו הכהן נגד צרעת היא, בשחין פרחה. ואם יראנה הכהן, והנה אין בה שיער לבן, ושפלה איננה מן העור, והיא חיה, והסגירו הכהן שבעת ימים. ואם פסו תפסה בעור, וטימא הכהן אותו נגע היא, ואם תחתיה תעמוד, הבהרת לא פסתה, צרבת השחין היא, וטהרו הכהן. או בשר כי יהיה בעורו, מחוות אש, והייתה מחיית המחווה, בהרת לבנה, אדם דמת או לבנה. וראה אותה הכהן, והנה נהפך שיער לבן בבהרת, ומראה העמוק מן העור, צרעת היא. במחווה פרחה, וטימא אותו הכהן, נגע צרעת היא. ואם יראנה הכהן, והנה אין בבהרת שיער לבן, ושפלה איננה מן העור, והיא חיה, והסגירו הכהן שבעת ימים. וראהו הכהן ביום השביעי, אם פסו תפסה בעור, וטימא הכהן אותו, נגע צרעת היא. ואם תחתיה תעמוד הבהרת, לא פסתה בעור והיקהה, שאת המחווה היא, וטהרו הכהן, כי צרבת המחווה היא. ואיש או אישה כי יהיה בו נגע בראשו, או בזקן, וראה הכהן את הנגע, והנה מראהו עמוק מן העור, ובו שיער צהוב דק, וטימא אותו הכהן, נתק הוא, צרעת הראש, או הזקן הוא. וכי יראה הכהן את נגע הנתק, והנה אין מראהו עמוק מן העור, ושיער שחור אין בו, והסגיר הכהן את נגע הנתק שבעת ימים. וראה הכהן את הנגע ביום השביעי,
והנה לא פסע הנתק, ולא היה בו שיער צהוב, ומראה הנתק אין עמוק מן העור, והתגלח ואת הנתק לא יגלח. והסגיר הכהן את הנתק שבעת ימים שנית. וראה הכהן את הנתק ביום השביעי, והנה לא פסע הנתק בעור, ומראהו איננו עמוק מן העור, וטיהר אותו הכהן, וכיבס בגדיו, וטהר. ואם פסו יפסה הנתק בעור, אחרי טהרתו, וראהו הכהן, והנה פסע הנתק בעור, לא יבקר הכהן לשיער הצהוב, תמהו. ואם בעיניו עמד הנתק, ושיער שחור צמח בו, נרפא הנתק, טהור הוא וטהרו הכהן. ואיש או אישה כי יהיה בעור בשרם בהרות, בהרות לבנות, וראה הכהן והנה בעור בשרם בהרות כהות לבנות, בוהק הוא, פרח בעור, טהור הוא. ואיש כי ימרת ראשו, קרח הוא, טהור הוא. ואם מפאת פניו ימרת ראשו, גיבח הוא, טהור הוא. וכי יהיה בקרחת או בגבחת נגע לבן אדם דם, צרעת פורחת היא בקרחתו או בגבחתו. וראה אותו הכהן, והנה שאת הנגע לבנה אדם דמת, בקרחתו ובגבחתו כמראה צרעת עור בשר. איש צרוע הוא תמהו, תמה יתמאנו הכהן, בראשו נגעו. והצרוע אשר בו הנגע, בגדיו יהיו פרומים, וראשו יהיה פרוע, ועל שפם יעתה, ותמה תמה יקרא. כל ימי אשר הנגע בו יתמה, תמהו, בדד ישב, מחוץ למחנה מושבו. והבגד כי יהיה בו נגע צרעת, בבגד צמר או בבגד פשתים, או בשתי או בערב, לפשתים ולצמר, או בעור, או בכל מלאכת עור, והיה הנגע ירקרק או אדם דם, בבגד או בעור, או בשתי או בערב, או בכל כלי עור, נגע צרעת הוא, והוראה את הכהן. וראה הכהן את הנגע, והסגיר את הנגע שבעת ימים, וראה את הנגע ביום השביעי, כי פסע הנגע בבגד, או בשתי, או בערב, או בעור, לכל אשר יעשה העור למלאכה, צרעת ממארת הנגע, תמהו. ושרף את הבגד, או את השתי, או את הערב, בצמר, או בפשתים, או את כל כלי העור אשר יהיה בו הנגע, כי צרעת ממארת היא, באש תשרף. ואם יראה הכהן, והנה לא פסע הנגע, בבגד או בשתי או בערב או בכל כלי עור, וציווה הכהן וכיבסו את אשר בו הנגע, והסדירו שבעת ימים שנית. וראה הכהן אחרי הוכבס את הנגע, והנה לא הפך הנגע את עינו, והנגע לא פסע, תמהו, באש תשרפנו, בחטת היא, בקרחתו או בגבחתו. ואם ראה כהן והנה כהה הנגע, אחרי הוכבס אותו וקרע אותו מן הבגד או מן העור או מן השתי או מן הערב, ואם תראה עוד בבגד או בשתי או בערב או בכל כלי עור פורחת היא, באש תשרפנו את אשר בו הנגע. והבגד או השתי או הערב או כל כלי העור אשר תכבס, ושר מהם הנגע וכובס שנית וטהר. זאת תורת נגע הצרעת, בגד הצמר או הפשתים, או השתי או הערב, או כל כלי עור, לטהרו או לטמאו.